פעילים חברתיים, אזרחים אכפתיים, הגענו לכאן היום כדי להסתכל לכם בעיניים. ולומר לשר הרווחה חיים כץ, לראש העיר תל אביב, לחברי הכנסת ולנציגי הרווחה, ולעובדים הסוציאליים, ולחוטפים הסוציאליים, באנו לומר לכם עד כאן. די לסחר בילדינו, די להוצאת ילדים מהבית. באנו לעצור את האסון הזה. זו לא טעות, זו מדיניות. לא ניתן שיהרסו ילדים ומשפחות. לא נסכים שילדינו יהפכו לסחורה. שעבור כל ילד שהרווחה מוציאה משלמים 17,000 שקל. הפרטת שירותי הרווחה היא אסון. זו הרחבה של החברה. ניתוץ משפחות במקום עזרה. ילדים מנותקים מהוריהם. מוכים. נאנסים. מסוממים בכדורים פסיכיאטריים. ילדים מופקרים ונפגעים. במוסדות הרווחה המופרטים. זו אינה טובת הילד. זהו פשע כנגד בני אדם. לא ייתכן שמרב התקציב של הרווחה יופנה להשמה חוץ-ביתית ולא יישאר תקציב לשיקום בקהילה. אנו דורשים לבטל את ההפרטה, לקצץ מכסות ותקנים להוצאת ילדים. אנו דורשים להחזיר את הילדים החטופים הביתה. אנו דורשים לסגור פנימיות. אנו דורשים לבטל את העמותות.